הזוהר הקדוש דף היומי, שיעור השקפה, פרשת ויקרא, עמודים ל"ד עד ל"ג. מלמד אותנו בפרשה זו על בת כהן. מה אמר? הוא בת כהן, כי תהיה לאיש זר. פתח רבי אבא ואמר, ובת כהן כי תהיה אלמנה וגרושה וזרע אין לה. וגומר. לפני שמתחיל לדבר, אומר רבי אבא, אשרי חלקם של ישראל מכל העמים עובדי כוכבים ומזלות. למה? כי כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, לא ברא אותו אלא בשביל ישראל, כדי שיקבלו את התורה על הר סיני. ויתארו לגמרי את עצמם, וימצאו צדיקים לפניו, וכך יוכל לתת להם את ההטבה השלמה. למה אומות העולם לא צריכים לקבל הטבה שלמה? הם צריכים, הם לא רצו את התורה. הם עובדי כוכבים ומזלות. ודאי שבסוף תהיה ערבות הדדית. כשאדם הראשון עמד במדרגה שרגליו למטה וראשו בשמיים, אז זה היה במדרגה שלמה. כל המלאכים פחדו ממנו, רצו לעשות ממנו אלוק המרוב גדולתו. אבל הוא חטא. הקדוש ברוך הוא עשה אותו כך, כי רצה שיתאחדו זה בזה, הנשמה בגוף והגוף בנשמה. עשה את האדם גוף ונשמה כדי שיוכלו להתאחד. זה שכתוב, ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים. אומר דבר מאוד חשוב, שטוב שנדע זה. אומר, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם זכר ונקבה. למה? כדי שיהיה שלם. משהו ששלמות זה חיבור בין זכר לנקבה. זה שלמות. שואל הזוהר, מתי נקרא אדם שלם כן של מעלה? אומר, בשעה שמתחבר עם בת זוגו, באחדות, בשמחה וברצון, ויצאו ממנו ומאשתו בן ובת. שימו לב כמה תנאים. קודם כל שיתחתן. אבל לא מספיק. שמתחבר, אומר עם בת זוגו. לא מספיק. מי זה שמתחבר עם בת זוגו? הנשמה בגוף. ומולידים בן ובת. מולידים את הזון. מי הם בראש? אבא ואמא, חוכמה ובינה. שמולידים את זירם בן מנוקווה. ואז הוא אדם שלם. אבל הוא אומר, צריך לעשות בשמחה. אם זה נעשה שלא בשמחה, אז טעות. יוצא שאם האדם מייצר את כל השלמות הזאת, אז יש לו זכר, אז הוא מבחינת אבא ואמא ויוצר זכר ונקבה. ואדם שלא רוצה להשלים את השם הקדוש למטה, אז הוא לא פועל את רצון השם בעולם. כי רצון השם בעולם שתהיה שלמות כדי לתת את ההטבה השלמה. הוא לא רוצה להשלים את השם הקדוש. זה שכתוב, ובת כהן, כי תהיה אלמנה וגרושה וזרע אין לה. מה זאת אומרת? אומר, בת כהן היא נשמה קדושה שנקראת בת מלך. ולמדנו שהנשמה הקדושה יוצאת מזיווג המלך והמלכה, שהם זירם פינו מלכות. ולכן, כמו הגוף שלמטה, שהוא זכר ונקבה, כך הנשמה למעלה, עם הגוף, הם זכר ונקבה. שהנשמה, לעניין הזה היא נקבה. והגוף הוא זכר. אולי מכיוון שהוא בא לתקן אותה, או מאפשר לה את התיקון. אני לא כל כך הבנתי למה הם נקראים ככה זכר ונקבה, אבל כך הולך הזוהר הקדוש.
אז אם היא תהיה אלמנה, נשמה, דיינו שהיא התחברה עם הגוף, והוא מת. מה זה הגוף מת? לא עושה את עבודתו, לא פועל את מה שצריך לעשות כדי להתחבר לאשר. מה זה גרושה? שהיא נגרשה, נסתלקה מהשם הקדוש יהוד קי ואב קי, שזה אב אם בן ובת, יהוד קי ואב קי. זרע אין לה, שאם אין לה זרע אז היא לא יכולה להיות כמו העליון. ושבה אל בית אביה, דיינו, צריכה לתקן את עצמה, כמו שהייתה מקודם, שירדה לגוף. ואז שבה אל בית אביה, זה הקדוש ברוך הוא. איך? כי נוריה, שהיא מנוערת במצוות. אחר שנתקנה, אם היא תתקן, אחרי כל הקלקולים שהיו לה, אז מלחם אביה תאכל, שתוכל להתענג בתענוגי מלך. אבל לפני שתתקן, לפעמים התיקונים האלה לא אפשריים, מיד אלא רק בגלגול, אז היא תחזור להתענג בתענוגי מלך. מכאן ולהלאה, אומר, כל זר לא יאכל קודש. מי זה זר? מי שלא הקים את השם הקדוש למטה, הוא נקרא זר, שלא הוליד בן ובת, ואין לו חלק בנשמה. הוא לא יאכל קודש. כתוב, איכלו רעים, שתו ושחררו דודים. איכלו רעים זה כמו אכילה של למעלה. בשעה שמוצאים מזונות, למטה נמצאים מזונות למעלה, כמו מלך שהתקין הסעודה שלו ולא התקין לעבדיו. אחר שמתקן לעבדיו, הוא אוכל הסעודה שלו. זאת אומרת, שיש קשר בין התחתון לעליון, שהתחתון העליון לא מגולה, אלא אם כן התחתון מעלה ביקוש מלמעלה ועושה את עבודתו. על זה כתוב, איכלו רעים, שתו ושחררו דודים. כשהתחתון גם נמצא בסעודה. לכן למדנו שישראל מפרנסים לאביהם שבשמיים. למה? כי הוא אינו אוכל מטרם שמתקן הסעודה לעבדיו. אבל אם הם לא ראויים לסעודה, אז יוצא שהם מזיקים. ומסעודת המלך מי אוכל? רק נשמות הצדיקים. יוצא שאם נשמות הצדיקים, עושים את העבודה, אז הם יכולים לאכול למעלה, למטה, דיינו, להתקשר, זכר ונקבה, ולא להוליד בן ובת. ואז זה גורם נחת רוח להשם יתברך. נמצא שישראל, הם עבדיו, מפרנסים לאביהם שבשמיים, שבסיבתם נשלמה הסעודה שלא מיגר. יוצא שהצדיקים, הם אלו שמקבלים החסדים מסעודת השם. כל זה, לא סיימנו את המאמר, אבל על זה נאמר, ישראל מפרנסים לאביהם שבשמיים. איך? על ידי זה שהם פועלים עם חוכמה ובינה, דהיינו עם מחשבה, ומולידים הבנה והרגשה. אז יש לנו פה ארבעה דברים. מחשבה, שזה זיווג דעקה, שזה נקרא ייחוד, כשהמחשבה צריכה לעבוד כך, שיש משהו שבא מלמעלה שלם, והבינה מפרקת אותו ונותנת לו כלי למחשבה, ואז הכלי הזה צריך להוליד, צריכות להיות לו השלכות, להוליד הבנה בגוף, או תודעה, יותר טוב להגיד הבנה בגוף, והרגשה. מה זה עוד? נדבר בשיעור הבא. עד כאן היום, תודה רבה.